404 עמוד 318, 404 עמוד 318, starting with page 317, עיר בין אתונות, ספר על ספר, על הספר ימח שמו, נכתב על ידי אריאל שלמה כהן על אורו, עמוד 318, נכתב, נלקט, נערך ויצא לאור, לראשונה בחודש מנחם אב, תף שין עין, המהדורה המדונה, המעודכנת, לשנת התף שין עין תת, היו תהי שנת עין טובה, שווה יום שופר ותרועה. סוף תיבות ואתנה. האתון עגלה, כאשר נרצה לנסוע נסיעה בעגלה ובזמן קריב ובזמן קרוב, אף אם המוליך את הסוסים איש פשוט הדיוט ובן כפר יהיה כנהוג, לא נפחד מללך את דרכנו, בטח אותו עמו, כי ידענו שבעל עגלה מלומד במלאכתו זאת מאז מוקדם. אולם אם יש שהוא בקי בכל החכמות, אבל להוליך את הסוסים עוד לא נסע, וישב על הכיסא ולא ידע ויבין הנהיג כפי הצריך, בדרכים שונות כמובן, אז נוכל לבוא חס ושלום לסכנה גדולה. כן אנוכי, נבזה וחדל אישים, הנה רוצה לדבר בזה מעניין הנוגע לכלל ישראל, ואף שטח מראות עיניי, לא דעת לי ולא תבונה, כטיפה מן הים מחכמה, ותבונה של ראשי הקהלות, אשר דיבר זה שייך להם להביט ולראות, ולתקן. אבל כמו הבעל עגלה הנזכר לאל, כמעט כל ימי עסקתי באותו דבר. כל ימי עסקתי באותו דבר. לכן, אדברה נגד מלאכים ולא אבוש, ושגם ולא מרמה, בפי חס ושלום רק אהבת השם ותורתו.